שערו בנפשכם שחברת קוקה קולה הייתה מכריזה שהיא מחלקת בקבוקים בחינם ללקוחותיה. יפה מצידם, נכון? ואז תארו לעצמכם שהייתם שומעים שלקוקה קולה יש שיטה מעניינת לחלוקת המתנות. כל מי שרוצה מוזמן לכיכר העיר, ושם מנכ"ל קוקה קולה יעלה על מנוף גבוה ויזרוק בקבוקים למטה. ומי שיתפוס ירוויח, כל הקודם זוכה. איך זה נשמע לכם עכשיו? מזעזע, נכון? יהיו כמה אנשים שיבואו לאירוע כדי לחטוף בקבוקים על הראש ולהתקוטט עליהם, אבל הרבה יותר אנשים ישמרו מרחק מכל מי שנוהג בצורה מעליבה שכזאת בלקוחותיו. קשה להאמין, אבל קוקה קולה עושה משהו לא פחות גרוע מאשר להשליך בקבוקים חינם על ראשי המתקהלים בכיכר העיר. באמת דברים אמורים. כמו שבוודאי ראיתם באין ספור פרסומות, קוקה קולה הקימה במפעל שלה אתר המדגים מחזור אריזות, וכולכם מוזמנים לבקר שם בחינם. מה הבעיה? שצריך להירשם. והדרך היחידה להירשם הינה דרך אתר אינטרנט שנפתח כל יום בשעה 1 בצהריים, שעה שבה רוב האנשים נמצאים בעבודה. ומכאן והלאה, כל הקודם זוכה. בפועל כל יום תוך 2-3 דקות כל המקומות המוקצים עוזלים. אבל זה רק החלק הקטן בבעיה. מה שחמור הרבה יותר הוא שאתר האינטרנט של קוקה קולה נבנה בצורה רשלנית שאין כמותה, שהוא מתפקד רק שבא לו, שצריך מזל ענק כדי לתפוס אותו ברגע שהוא עושה את מה שמצפים ממנו. התוצאה הינה שאולי יש כאלו שמצליחים להירשם, אבל רוב מי שמנסה את מזלו באתר משחית על המשימה זמן יקר, מן הסתם נכשל, ויוצא מתוסכל וחסר אונים כשלעיתים הוא אפילו אינו יודע אם הצליח להירשם עם לאו. החוויה שלי, כמי שניסה יותר מפעם אחת להירשם באתר, הינה שקוקה קולה מזלזלת בצורה מחפירה בכל מי שמנסה להירשם לאירוע מחזור. פשוט שמה עלינו קצוץ. ואני לא היחיד שחושב ככה. ראו כמה פוסטים שליקטתי מתוך דף הפייסבוק של קוקה קולה. פשוט ביזיון. אתם רציניים? ממש מרגיז. מאוד מעצבן. מצפה לרישום ידידותי. ביזיון והולכת שולל. זה לא שירות, זה זלזול. אתם נהנים לזלזל בנו. ההתייחסות שלכם תגרום לי להיגמל מהקולה. פשוט מבזים את עצמכם, אכזבה קשה. אתם נורמלים? עושים מאיתנו צחוק. אתם לא מצליחים להבין את התסכול שגרמתם. כנראה זה מחור או סתם שקר. חרא של שירות. אין אוזן קשבת. שונא אתכם, נמאסתם. בושה. אכזבה ועוגמת נפש. זה לרמות אנשים. אתם לא מתכוונים לתת שירות ראוי. העליתם את חמתי, תסכול ועצבים. אינכם יודעים שירות לקוחות מהו. וזה רק מבחר מתוך עמוד הפייסבוק של קוקה קולה. על כל פוסט כזה ודאי יש עוד הרבה שהתייאשו ולא טרחו כלל לכתוב. פניתי טלפונית לקוקה קולה. לאחר המתנה ארוכה במיוחד על הקו, שוחחתי על העניין עם נציגת שירות, ואחר כך עם עוד 2. בסופו של דבר כולן אמרו בערך כך. זה מה שיש, ככה אנחנו עושים את זה, יש כאלו שמצליחים להירשם, תסתדר. אגב, בשנה שעברה קוקה קולה קיימה אירוע דומה בחירייה, וגם אז הרישום היה באותו אופן, דהיינו דרך אתר אינטרנט מעליב ובלתי אפשרי בדיוק באותה צורה. יש עוד מישהו שזוכר זאת. את הלקח מאז הם לא למדו. כמובן שעומדת בפני קוקה קולה דרך פשוטה וידידותית הרבה יותר לחלק כרטיסים, לאפשר לכל מי שרוצה להירשם, ואז להגריל כרטיסי כניסה בין כל הנרשמים. אבל קוקה קולה מתעקשת להמשיך בשיטה הנוכחית של כל הקודם זוכה, ומנהלת אותה בצורה מזלזלת ומבזה, מעליבה ומתסכלת. ולמרות שקוקה קולה יודעת שהאתר שלה מרגיז, מעצבן ולא מתפקד, החברה לא עושה דבר כדי לתקן אותו, או לשנות את שיטת הרישום. וכאשר מישהו פונה בתלונה על האתר, אנשי שירות הלקוחות של קוקה קולה שולחים אותו, לעתים בצורה קצת סדיסטית, לנסות ולהירשם שוב ושוב, גם כשברור שהבעיה נובעת מהתקלות באתר. הנה כמה דוגמאות. קוקה קולה, התקלה אצלנו. נסי שוב.
קוקה קולה, התקלה אצלנו, נסי שוב. קוקה קולה, בטלי הזמנתך ונסי שוב. קוקה קולה, בטלי הזמנתך ונסי שוב. קוקה קולה, התקלה אצלנו, נסי שוב. קוקה קולה, האיחור אצלנו, נסי שוב. כמובן שהיחס של קוקה קולה הינו רק דוגמה לחברות גדולות לא מעטות אשר מתייחסות ללקוחותיהן כמו בעל מכה טיפוסי שמסביר לאשתו כך את התנהגותו. מה את רוצה? אז יום בשבוע אני מכה אותך, אבל בשאר השבוע אני מלטף אותך וקונה לך מתנות, מה את מתלוננת? איזו אישה תישאר עם בעל כזה? אילו לקוחות יישארו לחברה שאולי עושה כמה דברים נחמדים, אבל קצת הצידה משם מזלזלת בלקוחות שלה, מעליבה אותם ומתייחסת אליהם באופן מתסכל שאין מחפיר ממנו. ויותר מזה, אם כך מתייחסת קוקה קולה לאורחיה, האם אין מקום לחשוש שהיא מזלזלת בלקוחותיה גם בייצור המשקאות שלה? נכון, קוקה קולה מתהדרת בכך שהייצור שלה עומד בכל התקנים והביקורות שאפשר לעלות על הדעת. נו באמת, כמה פעמים שמענו על מפעלים שעומדים בכל הדרישות האפשריות עד היום שבו התגלה שבעצם הכל שם דפוק ורקוב. ומה הדרך הכי טובה לזהות מפעל שמן הראוי לפקפק במוצרים שלו? כמובן, אם הוא שם קצוץ על הלקוחות שלו במקום שנראה שולי יחסית. וזה בדיוק מה שעושה קוקה קולה. אני לא מוכן לשתוק יותר כשמתייחסים אליי ככה, לכן אני אישית לא סומך יותר על טיב ואמינות המשקאות שמייצרת קוקה קולה. וכבר כמה ימים אני עסוק בלשכנע בכך את כל מי שאני מכיר, אישית ואלקטרונית. לא כל מי ששומע את כל הסיפור מזדעזע ומחליט כמוני, אבל רובם, לעתים על רקע חוויות דומות שעברו, מגיעים לאותה מסקנה, לא לפתוח במוצרים של אף חברה שמתייחסת ללקוחות שלה באופן כה מחפיר. היבול שלי עד עכשיו, כמה עשרות אנשים, חלקם היו שותי קוקה קולה כבדים, וכן אנשי המשק של שתי חברות הייטק בינוניות, 100 אנשים פלוס. כל אלו החליטו לא לקנות יותר לעצמם, למשפחתם או לחברה בה הם עובדים, שום דבר שקשור לקוקה קולה. ועוד ידי נטויה, עיניכם הרואות את הסרט הזה. קוקה קולה וחברות שכמותה צריכה ללמוד לכבד את הלקוחות שלה על כל צעד ושעל, בפרט כשהתלונות נערמות ואינן זוכות לשום התייחסות עניינית. קוקה קולה חייבת להשקיע פחות בפרסומות שוטפות מוח, ויותר בשירות שלה, ובכלל זה גם באתר האינטרנט דרכו נרשמים לאירוע שהיא עורכת. ובעניין הרלוונטי, כדי לתקן את שקלקלה, קוקה קולה צריכה להודיע מיידית שהיא מחדשת את ההרשמה לביקור באתר המחזור שלה, והפעם כל מי שירצה יכול להירשם, בלי הגרלה ובלי כל הקודם זוכה. על קוקה קולה להשאיר את אתר המחזור שלה פתוח גם אחרי פסח, עד שכל מי שרוצה לבקר שם יוכל לעשות כן. אם קוקה קולה לא תלמד את הלקח בדרך הנעימה, היא תלמד זאת בדרך הקשה, דרך יותר ויותר לקוחות שלא יבטחו יותר באמינות המוצרים שלה. פסח שמח.